הווה נגילה, הווה בנרגילה, הווה בגילה, הווה ננידה, הווה בהשפלה, הווה בקרניים, הווה בבנות יענה, העוצמות עיניים, הווה נסותה על ממי השחיתות, הווה נגילה בשיגולה בפראות, הווה קצב בפרגית מצויצת, הרי ידוע שסלולה הדרך להיות נשיא או חבר כנסת, הווה בכוח, הווה במוח, הווה בגימל, הווה באלף, הווה בעוברות האורח, הווה בגיל, הווה בתרגיל, הווה עם רמון היושב בארמון, נואם, משחק בלשון. הווה נגילה לעברים, לזמרי העל החרשים, אשר לא יודעים מה בסלון ביתם עושים, האבא או החברים. הווה נגילה לסבא. הווה בכוח הגברה. הווה למנהל המסנן בקפידה, נערות שנגמלו מחיתול. וטובות במציצה. הווה בנות מרדכי, הכו בתוף, הרימו כוס בירה. אמרו לחיים לחיים. אבל זה אנטיקה לגילה. הווה נגילה לחננים מסכנים, שופכים דמעות תנין במסכים, מקדמים הצגה חדשה או סרטים. הווה בתופים, הווה במחולות, הווה בבסיס, הווה במשרד. הווה בקיבוץ, הווה במושב. הווה במשטרה. הווה בכל מקום בו ארגיש חזק. אני מובחר, מחריב מעל עם. הווה נגילה, הווה נכחישה, הווה עורך דין מחוית ותדמיתה. הווה נגילה, הווה נשמיצה, הווה נגילה.